בואו נדבר על תופעת הפייק שהולכת ותופסת תאוצה עד כדי כך שגם משטרת ישראל האהובה שלנו נפלה בפח. אתמול, בשיא ההפגנות בקפלן, ינון מגל צייץ תמונה של סוס משטרתי מדמם שלכאורה נפגע באלימות מפגינים. הציוץ של ינון היה ב-2:19 דקות. 21 דקות אחרי שהתמונה הזו נשלחה בקבוצות וואטסאפ של צו איסור פרסום. איזה תחקירן הינון הזה. 21 דקות גם הספיק לראות את הפרסום של צו איסור פרסום, גם לאמת את המידע ולראות שהדברים באמת נכונים, וגם לצייץ. ממש עיתונות חוקרת. אחר הצהריים המפכ"ל קובי שבתאי התראיין והתייחס גם מול האירוע הזה. ראיתי גם תמונות של פרשים שנפגעו וראיתי סוס שכמעט הוציאו לו עין. אממה, התמונה הזו של הסוס היא לא מאתמול וגם לא משלשום. התמונה המקורית היא בכלל מ-2013. אבל תכלס, אני לא מאשים את המפכ"ל שבתאי. בשעות בין הציוץ של ינון וההפצה של צו איסור פרסום ועד שהמפכ"ל דיבר, מכונת הרעל פמפמה את השקר הזה כל כך חזק שאפילו המפכ"ל שלנו כבר האמין שהשקר הוא אמת והאמת היא שקר. מסתבר שהכל פייק, מי כמוך יודע. מה המשמעות של משפט כזה של המפכ"ל, גם אם אחר כך מסתבר שזה פייק. קודם כל זה לא בדיוק היה פייק, הסוס הזה באמת נפגע ב-2015. אז זה לא פייק. אז מה אנחנו יכולים ללמוד מהמקרה הזה? שלושה דברים. דבר ראשון, למכונת הרעל יש אינטרס מובהק לנסות לצייר את המחאה שלנו כמחאה אלימה. זה מטריף אותם שאנחנו מפגינים כבר יותר מחצי שנה, מאות אלפי אזרחים יוצאים שוב ושוב ואפס שוטרים נזקקו לטיפול כלשהו בבית חולים. אפס ניידות נשרפו, אפס ניידות התהפכו, אפס מעשה ביזה, אפס. הדבר השני שאנחנו צריכים לזכור, הממשלה, חברי הכנסת, חלק מהתקשורת, מכונת הרעל, כולם מנסים לגרור את השיח לאיזה דחיפה שמישהו נתן לשוטר או איזה אמבולנס שהתעכב כמה דקות בגלל איזושהי הפגנה. אני לא מזלזל, אלה דברים מיותרים, והלוואי והם לא היו קורים, כי אנחנו דוגלים בחוסר מוחלט של אלימות. אבל מי שבאמת אלים כאן, וזה העיקר, זו הממשלה. הם האלימים, הם אלו שתוקפים, הם אלו שמאיימים, והם אלו שיצטרכו לתת את הדין. הדבר השלישי והאחרון שאנחנו צריכים לזכור, בזמן שצו איסור פרסום וינון והמפכ"ל ודובר המשטרה ואחרים מאוד היו מודאגים מהסוס, יש אזרחים ואזרחיות שבאמת נפגעו. הם נפגעו מאלימות משטרתית מיותרת. אז בפעם הבאה, במקביל לדאגה לסוסים המשטרתיים, אולי שווה לדאוג גם לאזרחים הגיבורים שנפצעים סתם מאיזה פרה שהחליט לדרוס אותם, או איזה מפקד במקום שהחליט להתחרע עם המכת"זית בניגוד לכל נוהל קיים.